טוב, היום אנחנו מדברים על הפרויקט דקטלון איפי של חברת הובי קינג, מוטת כנף 1.20 מטר, מיועד למוטור אלקטריק 450T, פרופלור 10 אינץ'. אני עשיתי לו הסבה למנוע OS 10LA, שבתוך הקאוול שמתי את המכל דלק, חיזקתי את התושבות עם הרבה דבק, עשיתי לו איזון של 6.8 סנטימטר, פרופלור 7.4, על הטיסן יושבים 5 מיקרו סרבואים של פוטאבה, שתיים בכנפיים, אחד לגז, אחד להגה כיוון ואחד להגה גובה. בפנים מיקמתי את הרסיבר והבטריות לצורך האיזון, וזהו, אם הבן שלי לא יהרוס את זה אז הכל יהיה בסדר.